אנחנו שני דברים מרכזיים. אחד זה הר הבית, ואני מקווה שהתור יהיה סביר לבדיקה הביטחונית בהר הבית. רק לוודא שאף אחד לא הביא נשק, אני יודע מה, ספרי קודש, כלי נגינה, סכינים, מספריים. הנה התור להיכנס להר הבית. גם הבר מצווה. הגשר הזה, מי שזוכר מפעם, היה סוללת עפר. היה מין סוללה גדולה בין הבתים. פעם הכל היה פה בתים. הגשר הזה נפל ב-2004, הייתה רעידת אדמה. סיור בהר הבית זה דבר מורכב. זה גם ארכיאולוגיה וגם דתות וגם היסטוריה וגם סכסוך ישראלי-ערבי וגם אנתרופולוגיה, זה הכל ביחד פה. וגם אומנות. והאומנות, הפוליטיקה. ננסה לשלב בין כל הדברים ולראות, יש לנו מקסימום שעה וחצי לראות את כל הדברים. אנחנו יכולים להיות פה עד 11 כי זה בין התפילות בעצם שלהם. הגיע למקום שנקרא אל-אקצא באיזשהו מסע לילי. הוא הגיע לאל-אקצא, עלה לשמיים וירד חזרה וחזר למכה. בסדר? זה בעצם הר. זה הר הבית עכשיו. באמצע נמצאת כיפת הסלע. ובגלל שזה עומד על הסלע, אז זה מאוד יציב. אז מאז שבנו את זה ועד היום, זה לא השתנה. זה המבנה המוסלמי שעומד העתיק ביותר בעולם. לעומת זאת, מסגד אל-אקצא בעצם עומד באוויר. הוא בעצם עומד על הקשתות והכמרונות. כל רעידת אדמה, הכל זז. לכיוון מכה. בדרך כלל בארץ נוצרים מתפללים מזרחה. תוספת עם החלון העגול, הרוזטה הזאת, זה בעצם, זו הכנסייה הצלבנית. You are Hassan, huh? Yes. החללים התת-קרקעיים למטה. כי בעצם אסור, זה הפרה של הסטטוס קוו. פה כל דבר נבדק על המילימטר. להר הבית, כדי להראות מי הבעלים פה. הוא מעניין כי יהודים לאורך כל ההיסטוריה או שהיה אסור להם לעלות להר הבית או שהם לא רצו בעצמם לעלות להר הבית בגלל בעיות של קדושה וטומאה. היהודים נטו לא לעלות להר הבית. בשנים האחרונות נעשו כמה מחקרים שבעזרתם החליטו מה קדוש ומה לא. החליטו שמותר, הראשון שאמר את זה היה הרב גורן אחרי 67, אחר כך נעשו עוד מחקרים, לא של החרדים. חרדים כמעט אף פעם לא רואים פה. הכנסיית העלייה של ישו לשמיים, פה בהר הזיתים, הייתה מתומנת. אנחנו לא יודעים מה באמת היה. אבל כשלוקחים את המלבן של כל הר הבית ומעבירים קו מדרום לצפון וממזרח למערב ומוצאים בדיוק את נקודת האמצע של הר הבית, זה בדיוק האמצע. וכל אחד ילך לאן שהוא אמור ללכת, בסדר, יהיה סדר. אז זו המסורת, לכן בערבית קוראים לזה מיזן. מיזן זה מאזניים. והאסלאם אמר, יהיה גשר מהר הזיתים עד הר הבית. גשר דק דק דק, שעליו יעברו המאמינים. חלק ייפלו בדרך, כי מגיע להם ליפול בדרך, אז הם ייפלו לגיהנום.
1300 שנה לפניו, כבר מישהו עשה רורשכים פה. זה שבנה את חומות ירושלים, הטורקי, הוא עשה שיפוץ מאוד מאוד גדול בהר הבית. עכשיו, למה הוא עשה שיפוץ גדול בהר הבית? חוץ זה שהוא היה טורקי והוא היה מוסלמי והוא היה דתי, צריך לזכור עוד משהו. קראו לו סולימן. והוא בעצם ראה את עצמו כשלמה המלך של העת החדשה. הוא עשה את כל הקרמיקה שאנחנו רואים פה למעלה. הקרמיקה בינתיים נפלה. וב-1960 הירדנים עשו שיפוץ ועשו בעצם חיקוי של מה שסולימן עשה. היחידים בעולם שיש, אין לי פה, אבל אתם יכולים לראות ככה פתח להכניס את היד, ופה מאמינים הקבר הזה של משפחת חוסייני, משפחת חוסייני, קבורים פה 4. כתוב 2 האחרונים שכתובים שם, הלפני האחרון זה עבד אל-קאדר אל-חוסייני, זה שנהרג בקסטל ב-48. זה בעצם אבא של עבדאללה הראשון, מי שהקים את הממלכה הירדנית. אז זה חוסיין. לימים עבדאללה הראשון, עבדאללה היה אחד האחראים להפסד הערבי במלחמת העצמאות ב-1948. ויה דולורוזה. 14 תחנות. כנסיית הקבר. בנוי על ידי הצלבנים. הקבר של ישוע. זה השמש, ורואים את הקרן שיורדת לכיוון הקבר. אבל קבעו עוד משהו חשוב, וזה שאסור לשנות שום דבר בלי הסכמה של כולם. ופה, וזה כמובן הסולם שעומד פה למעלה, והסולם הזה נתקע כי היום כבר אין בעיה להזיז אותו. זה לפחות 150 שנה עומד פה, כן, רגע. זה הסולם, רואים אותו פה. עכשיו אורח טוב. בשביל להגיד לו, תראה, לא כדאי ששנינו נתפלל בפנים, כי אז יבואו המאמינים, המוסלמים אחריי, ויהפכו את המקום הזה למסגד. אתה תתפלל בפנים, אני אתפלל בחוץ, ניפגש אחר כך, נמשיך את הסיבוב. וזה מסגד עומר, בואו, אפשר לראות אותו.